על אגדה של פסח, המצווה כל כך פשוטה שהיא עיקר ליל הסדר, חוץ ממצוות אכילת מצה ואיסור אכילת חמץ. המצווה שבעצם עליה כתוב כל הרבה לספר בצאת מצרים, הרי זה משובח, זו מצווה לעסוק בה בכל הלילה. כן, אנחנו מביאים אפילו מעשים באגדה של תנאים שסיפרו והרבו בסיפור בצאת מצרים, עד שבאו תלמידיו ואמרו להם הגיע זמן קריאת שמע של שחרית. זו בעצם המצווה הבסיסית והיסודית של אותו הלילה של ליל הסדר, ועל שמה בעצם נקראת האגדה, שזה בעצם, האגדה הוא התוכן של סיפור יציאת מצרים. כמובן מופיע פה אכילת מצה, מרקת אכילת מצה וכן הלאה, אבל האגדה בעצם הוא נקרא לזה התוכן של סיפור יציאת מצרים. אני רוצה לשאול את השאלה הראשונה, למה האגדה נקראת אגדה? למה אגדה? איך? הגעת לבנך. נכון, אבל מי שיראה מיד פסוק אחר כך כתוב ואמרת גם. אם נפתח תנ"ך, וצודקים שפעם אחת כתוב הגעת לבנך בפרשת בו, בשתי הפרשיות שמדברות על ויה כביאך, מה שנמצא אצלנו בתפילין, אז פעם אחת כתוב הגעת לבנך, אבל נאמר גם כן, כן, תראו, אני פה, בפרק י"ג כתוב קדש לי כל בכור, ואז כתוב שבעת ימים תאכל מצות ויום השביעי חג להשם, פסוק ז', מצות תאכל את שבעת ימים לא אראה לך חמץ ולא אראה לך שרור בכל גבוליך, ואז כתוב והגדת לבנך ביום ההוא לאמור בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. יפה, פרשה מיד אחר כך פסוק י"א והיה כי הביאך, אז גם שם כתוב מצוות פטר חמור, ואז כתוב היה כי ישלחה בנך מחר לראות מה זאת ואמרת אליו וכל זה כיד הוציאנו השם ממצרים בית עבדים. בסדר? תפתחו בכל התורה, תראו שפעם אחת כתוב הגדת ואמרת, כתוב כמה פעמים ואמרת אליו וכל זה כיד הוציאנו השם ממצרים בית עבדים. אז למה אגדה? איך? אז אתה אומר קשים כגידים, איפה הגעת? אתה הלכת עכשיו לקוט, אומר לבית יעקב ותגד לבית ישראל, נכון? אז הלכת על אגדה, יפה. אז אתם מבינים, אני קודם כל שואל, אנחנו בלשון חז"ל נתפסה מצוות סיפור יציאת מצרים בלשון אגדה, וכמו שאמרתי הספר שכל תוכנו הוא סיפור יציאת מצרים שבו אנחנו עוסקים אותו לילה נקרא אגדה. אז אני רוצה לברר מהו אותו אגדה. שאלה שנייה, התוכן של אגדה של פסח הוא מאוד מוזר, ולמה? כי כל סיפור יציאת מצרים מופיע בספר שמות, החל מפרו, ממלך חדש שלא הכיר את יוסף שזה פרו, והגזרות והגזרות על הפרך והגזרות של המתת הבנים, ולאחר מכן עשר המכות וכן הלאה, מוישה רבינו, שום דבר לא נמצא באגדה. כל אגדה על מה היא בנויה? דרשות חז"ל. על איזה פסוקים? על ארבע פסוקים בסך הכל. ארבע פסוקים האלה נמצאים בספר דברים, בפרשת מקרא ביקורים. כל אגדה של פסח דורשת, זה הכל דרשות שנמצאות בספרי, בספר דברים, ספרי זה מדרש הלכה, על הארבע פסוקים של מקרא ביקורים. ומה מקרא ביקורים קשור ליציאת מצרים? כן, תסתכלו במקור 11, זה הפסוקים שעליהם, אני הבאתי אפילו קצת יותר מארבע פסוקים, האגדה היא בסך הכל על ארבע פסוקים, אני הבאתי רק את ההקשר, כתוב, ובא אתה אל הכהן אשר יהיה בימים ההם, כשאתה מגיע עם הביקורים, וכתוב, אמרת אליו, הגדתי היום להשם אלוקיך, כי באתי אל הארץ אשר נשבע השם לאבותינו לתת לנו, ולקח הכהן התנא מידיך, והניחו לפני מזבח השם אלוקיך, ועכשיו, מהפסוק הזה, זה הדרשות שעליהם בנוי כל אגדה של פסח. ונית ואמרת לפני השם אלוקיך, ארמי עובד אבי, וירד מצרימה, והיה גורשם במתי מעט, וישם לגוי גדול עצום ורב, ויראו אותנו המצרים ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה, ונצעק אל השם אלוקי אבותינו, וישמע השם את קולנו, וירא את עוננו ואת עמלנו ואת לחצינו, ויוצאנו השם ממצרים ביד חזקה, וזרוע נטויה ומורא גדול, ומוטות ומופתים. ואפילו ויביאנו כבר לא מופיע, ויביאנו השם אל הארץ, למקום הזה, ויתן את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש. אלה הפסוקים שעליהם כל אגדה של פסח בנויה. והכל דרשות על המילים של הפסוקים פה. מוזר. מכל יציאת מצרים לא מצאו, כן, חז"ל, שתקנו לנו את האגדה, לא מצאו פסוקים יותר מתאימים מספר שמות.
אני אומר ברמז, אתם כבר רואים, אני אפילו הדגשתי במילה, כתוב, הגעתי היום כי באתי אל הארץ. אתם רואים, גם פה במקרא ביקורים יש את המילה הגדתי. אז אולי כבר פה יש תשובה לשאלה הראשונה, אתה שואל מה אגדה, הנה, כמקרא ביקורים כתוב אגדה, אבל היא הנותנת. כן, זו תשובה לא מספקת, כי אז אני שואל, אז אל תלך למקרא ביקורים, תלך ליציאת מצרים, תלך לספר שמות. למה בעל אגדה הביא לי את מקרא ביקורים, ועליו הוא בנה את כל סיפור יציאת מצרים. בסדר? שאלות ברורות. כמו שאתם אומרים, אז קודם כל, בשאלות כאלה, אני קודם כל רוצה לבדוק מהו האגדה. כמו שאתם רואים, אני מחפש כמה פסוקים שבהם כתוב את העניין של האגדה, ושם אני מחפש פירושים. למשל, מישהו פה הזכיר, כה תאמר לבית יעקב, ותגד לבני ישראל. אז שם אנחנו נחפש פירוש, מה זה, מה זה אגדה, מה זה להגיד, מה ההבדל בין לומר לבין להגיד, מה ההבדל בין לספר לבין להגיד. בסדר? לפני שאני עונה, התשובה השנייה, אנחנו נענה בהמשך השיעור. כי זה באמת, כן, כדי להגיע לזה אני רוצה, אנחנו נעביר מהלך, ותוך כדי המהלך אנחנו גם נבין איך הגענו למקרא ביקורים. אבל, כמו שאמרתי, כיוון שהגדה של פסח כן בנויה על מקרא ביקורים, אז לפני שאני מבין למה בעל הגדה בחר את מקרא ביקורים, אני כן הולך לפסוק ששמה כתוב את המילה הגדה. וזה, והגעתי היום לשם לוקחה, כי באתי אל הארץ. כבר פה הפסוקים קשים. תראו למה. כי בא הבן אדם שמביא את הביקורים לבית המקדש, הוא אומר, הגעתי היום לשם לוקחה, כי באתי אל הארץ. ואז כתוב, ולקח הכהן נתן מידיך פסוק ד', ורק פסוקי וענית ואמרת לפני השם לוקחה, רמי עובד אבי. אז לא הבנתי, הגעת כבר או לא הגעת? עם האגדה, יש פה מצוות הבאת ביקורים, ויש מצוות, מה שנקרא, הודעת הביקורים, או וידוי הביקורים, וידוי משון הודעה. אדם בא לבית המקדש עם הביקורים שלו, ואומר, הרמי, כן, הגעתי, מה הוא אומר? הוא אומר, הרמי עובד אבי, וירד מצרים, והגר שם, וירא אותנו מצרים ויענונו, וישמע שם את קולנו, וירתם עלינו, ואתה, הנה, הבאתי את ראשית פרי אדמה. כך אדם צריך, זה מצוות וידוי, אדם צריך לומר את זה לפני הכהן. אז האגדה שנאמרה פה, מה הגדת? הגעת היום כי באת, הרי עוד שתי פסוקים אתה רק מתחיל לדבר, אז לא דיברת, אז מה זה ההגד שכתוב קודם לכם? הבאתי למשל תרגום מנתן בן עוזיאל, הוא אומר, מה זה ההגדה הזאת? היא הודעה. עודינן ושבחינן יום העדין קדם השם. אני מודה לקדוש ברוך הוא, כן? אני מודה לקדוש ברוך הוא. כן? אז זאת אומרת, לפני שאתה מתחיל לדבר, קודם כל אתה אומר תודה. אז פה ההגדה מלשון להודות. המלבים הולך פה בכיוון שכבר יותר מקרב אותנו להבנה של הגדה שלנו, ודווקא בשאלה הזאת, המלבים באמצע שואל את השאלה הזאת, הרי מה אתה אומר אם עוד שנייה כי יהיה כתוב ענית ואמרת? אז כנראה ההגדה הזאת היא לא דיבור, כי הדיבור יהיה בעוד שתי פסוקים, וענית ואמרת. אז מה זה אותה הגדה? תראו את המלבים מקור 12, אומר המלבים, הגעתי היום לשם אלוקיך, אף שעדיין לא אמר לפני השם, אבל לשון אגדה יבוא גם במקום שאין אומר ודברים, רק פרסום על ידי המעשה. כמו השמיים מספרים כבוד אל ומעשה ידיו מגיד הרקיע. אומר המלבים, לא כל אגדה היא צריכה להיות דיבור. כשדוד המלך אומר בתהילים, השמיים מספרים כבוד אל, אז מה זאת אומרת לשמיים יש פה, הם מדברים? לא, אתה קם בבוקר, רואה את הזריחה, אתה רואה את השקיעה, אתה רואה עכשיו את הזרימות, אתה רואה את הים, אתה מתפעל ממעשה השם. אז כביכול השמיים מדברים. הווה אומר לדבר, לא תמיד צריך דווקא דיבור של שמיעה, אלא לפעמים יש לך המחשה שהיא כולה אומרת דיבור. היא כולה כאילו מדברת. בסדר? אין אומר ואין דברים. וכן ואתה הגעת היום את אשר עשית איתי טובה ורצונו על פרסום המעשה. וכן כי הגעתי היום כי אין לך שרים ועבדים, והיה רק אגדה על ידי מעשה. וכן כאן הגעתי היום להשם, על ידי הבאת הביקורים כידוע, שהייתה הבאתה בכבוד ושמחה, והכל היו יודעים שאין ראוי זה בשביל המעט פירות. ועוד למה לא לישא ממרחק, הלא שוקי ירושלים מלאים מפירות, ובנקל יוכל להביא משם מנחה ודורון, אלא תשובה, אלא הכל לפרסם, כי הארץ היא במתנה, מהשם, ונתן להם שיהיו רק כאריסים בעבודת אדמה, ולזה יביאו הביקורים. כלומר, אומר המלבים, פירוש פשוט, פירוש פשוט, ההגדה היא לא דברים, הדברים זה פסוק וו, זה פסוק, היי, ואני תמה מרתה. האגדה פה, הגעתם, קיבלתי אל הארץ, אתה לא אומר כלום.
זה עוד תיאור של אדם המביא את הביקורים. אז למה זה נקרא כאילו הוא הגיד? כי במעשה, איכשהו מקשט את הביקורים, בכל העסק הגדול שהוא עושה, היו מקשטים את החמור וקישוטים, ושמים פירות והולכים וצלצולים ורעש, זה האגדה. ההמחשה, המעשה הסמלי, אומר המלבים, מה, אדם לא יכול לקנות פירות בירושלים? מה, אם אדם עכשיו מביא ביקורים מרמת הגולן, אז הוא צריך, אני אומר למד אמר בירושלמי, אפילו בעבר הירדן, אתם יודעים, אחד הדעות זה ששבט מנשה כן מביא, למרות שעבר הירדן לא מביא, שבט מנשה כתוב שלקחת ולא שנתן. כן, אנחנו קיבלנו, מנשה פה קיבל את הגולן ולא לקח, אז לכן לפי ירושלמי הוא כן יכול להביא ביקורים. אז נגיד מרמת הגולן מביא ביקורים, ירושלמי מסכת ביקורים, כן, אז נגיד מביא ביקורים, אז עסק שלם, כן, היום גם עם רכב ולוקח לו שעתיים וחצי, ומקשטים ועושים את הכל, כל זה למה? לא חסר פירות בירושלים. אלא אומר, זה בכוונה לעשות עסק, זה בכוונה כדי להדר את המצווה, לעשות עסק, לעשות, איך אומרים, חמילה, כאילו, לא התעוררות. כן, אבל יש לזה מילה, כמו לעשות עניין, נו, איך, איך? כן, כאילו, אבל היה לי מילה, ברכה, עוד שנייה אני אזכר. לא משנה, עוד שנייה. בסדר, זה ברור מה הכוונה. אתה... איך? עוד זה. איך? בסדר, עוד... בסדר, הכל נכון. כל התשובות נכונות. בסדר? כל העניין הוא לעורר תשומת לב גדולה על מצוות הביקורים. אומר המלבין, זה האגדה במצוות הביקורים. כלומר, האגדה היא לא דיבור, אלא האגדה היא לעורר תשומת לב, להמחיש, לפאר, כמו שאתם אומרים, לפרסם. והפרסום לא בא לידי דיבור, הפרסום בא לידי, כן, הפרסום בא לידי עצם המעשה. זה האגדה, כך הסביר מלבין. כשאני חוזר אלינו, ואני שואל, למה אגדה נקראת אגדה של פסח? מדוע לשון אגדה? אז יש רב צדוק הכהן מלובלין, שכותב כלל בלשני גדול, והוא שכל מילה שאתה רוצה לדעת את הפירוש המדויק שלה בלשון הקודש, תחפש איפה היא מופיעה פעם ראשונה בתורה, ועל ידי זה אתה תבין את המשמעות האמיתית של אותה מילה. יש פה מישהו משיבת הכותל בא עכשיו? אף אחד. למה אני אומר? כי אני זוכר את זה בשם רב צדוק הכהן מלובלין, אבל לא ידעתי למצוא את זה. אז שנה שעברה שהצלחתי את השיעור, צלצלתי לרב ישעיהו הדרי, ראש שיבת הכותל שעבר, הוא בקרי בכתפי רב צדוק, אז שאלתי אותו את השאלה, איפה הופיע ברב צדוק היסוד הזה? הוא מיד זרק לי שלושה מקורות, כן? וזה השלושה מקורות שהופיעו לכם מקור 1, 2, 3, כן? אתם רואים, אז רב צדוק אומר, כל מילה במקום שהוא נזכר ראשונה, שם הוא גילוי שורש ועניינה, וכמדומה שכך קיבלתי, שקיבלתי כן. כלומר, גם רב צדוק לא זוכר מאיפה הוא זה, הוא אומר, קיבלתי עם רבותיי, כמדומה שקיבלתי, כן, כל מילה שאתה רוצה לבדוק אותה, תחפש אותה פעם ראשונה. הוא חוזר את זה במחשבות חרוץ, אתם רואים? הנה, כל דבר במקום שהוא נזכר בו בתורה בראשונה, שם הוא כל כוח אותו דבר, הוא כמדומה שכך קיבלתי, וגם הוא דבר ברור. פה הוא מוסיף, קיבלתי ככה, אבל גם זה פשוט וברור. ואותו דבר במקור שלוש, פעם ראשונה שנזכרה בתורה מילת קדושה הוא אצל יום השבת, מיד בבריאת העולם בפרשת בראשית, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו. וקיבלתי, אומר רב צדוק, קיבלתי מרבותיי, כן, שבכל דבר ועניין במקום שמילה זו נזכר פעם ראשונה בתורה, שם הוא שורש העניין. פה הוא עוסק בקדושת יום השבת, אז הוא אומר, איפה כתוב פעם ראשונה קדושה בתורה? בעניין יום השבת. אז הוא אומר ששורש הקדושה הוא מתחיל מהשבת, כן? וכן שורש הקדושה שישנו בעולם הוא קדושת יום השבת, שהיא קדושה קביעה וקיימה, שקבע השם יתברך בעולמו זמן מיוחד לברכה וקדושה שברכו וקידשו. בסדר? זה רק מקור לעניין הזה שאתה רוצה להבין מילה, תחפש את המילה הראשונה בתורה, ועל ידי זה אתה תבין. אז אם אגדה של פסח נקראת אגדה, כן? ואם המצווה אנחנו קוראים לה ויגדת לבנך, אז גם פה נלך בדרכו ונחפש איפה כתוב פעם ראשונה המילה אגדה, או השורש להגיד, ועל ידי זה אולי זה יעזור לנו להבין מה תוכנה ועניינה של מצוות ויגדת לבנך, שעל שמה נקראת האגדה, אגדה של פסח. בסדר? אז איפה פעם ראשונה שמוזכר בתורה מילה אגדה? התשובה היא בפרשת בראשית בפרק ג' אחרי שאדם חוטא ואוכל מעץ הדעת שנאסר ואחרי שחווה חוטאת
כתוב שהקדוש ברוך הוא מחפש את האדם, ואז כתוב פסוק ט' בפרק ג', ויקרא השם אלוקים אל האדם ויאמר לו אייכה, מקור 4. ויאמר את קולך שמעתי בגן, אומר לו האדם, ויאמר את קולך שמעתי בגן, ויירא כי ירום אנוכי ויחווה. שמעתי את השם אלוקים, אבל אני פוחד. למה? אני פוחד כי ירום אנוכי, ולכן אני נחבא, נחבא מהשם. כך הוא עונה לקדוש ברוך הוא. אומר לו הקדוש ברוך הוא פסוק י' ויאמר, מי הגיד לך כי ירום אתה? אמין העץ אשר ציוויתיך לבלתי יכול ממנו אכלת? מי הגיד לך כי ירום אתה? זה הפעם השנה שמופיע השורש הגיד, אגדה. מי הגיד לך? מה המשמעות פה של מי הגיד לך? האם הקבלה, כמו שאמרתם בהתחלה, אמירה, ואמרת, מי אמר לך? יכול להיות שהמשמעות מי אמר לך? כן או לא? למה לא? לא, כי... עוד פעם? יפה, אין אנשים עוד בעולם. אתם מבינים מה אני אומר? יש אותו ואת חווה, הוא שואל אותו, אפילו לא אומר לו מי הגיד עליך, אלא מי הגיד לך. אז מי האלטרנטיבה שיכול להיות? אין מישהו שיגיד לו. נכון? אז מה הפשט פה מי הגיד לך? מה עשית? איך? זה לא מה עשית, הרי הוא יודע מה הוא עשה. איך? זה גם לא הכריח, אף אחד לא הכריח, זה היה לו בחירה חופשית לאכול את עץ, לאכול. איך? מה איך אתה יודע? כיוון, עוד פעם, הכל... איזה מסקנה? שתראו. או, יפה, איך הגעת למסקנה שם, כלומר, אז מה זה בעצם? שהוא אכל, מצדה. זה התשובה, אבל מה השאלה? פשוט, תגיד טוב, מה השאלה? רק תגיד את זה במילים אחרות. איך הגעת למסקנה? מה בעצם השאלה? מה פה התשובה? מה השאלה בעצם? יפה, מי חידש לך שלהיות תרום זה בעיה? הרי עד אתמול הלך תרום, לא היה שום בעיה. הרי ויהי אדם חווה ערומי ולא התבוששו. כלומר, עד אכילת עץ הדעת, אדם והחיות היו אותו דבר. החיה לא מתביישת ללכת ערומה, או החיה, כן? ומה החיה? אז גם האדם לא הרגיש, לא היה יצר רע, לא היה יצר אמין, לא היה את הדבר הזה. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, מי יגיד לך, מי חידש לך שלהיות ערום זה בושה? אתם מבינים? כלומר, ההגדה פה זה חידוש. זה לא מי סיפך, זה לא מי דיבר. אלא יש פה מעשה שאתמול עשית אותו ולא התביישת, ועכשיו אתה מתבייש. אז הפירוש הוא, מה איפה החידוש הזה? אתם מבינים? אני אומר, כלומר, כל דבר חדש, ידיעה חדשה, תובנה חדשה, שלא ידעתי עד עכשיו, זה נקרא מי הגיד לך. ומה שאני אומר זה גם מופיע במפרשים, אתם רואים? למשל, רש"י אומר ולא התבשוע שלא היו יודעים דרך צניות להבחין בין טוב לרע, ואף על פי שנתנה בו דעה לקרות לו שמות, לא נתן בו יצר הרע, עד אוכלו מן העץ ונכנס בו יצר רע וידע מה בין טוב לרע. כלומר, האכילה עשתה בו את היצר הרע. אומר רש"י, מה זה מי יגיד לך? מאין לך לדעת מה הבושת יש בעומד ערום, אמין העץ בתמיה? כלומר, זה רש"י אומר את מה שעכשיו אנחנו רואים, מאין לך לדעת? מאיפה הידיעה הזאת? כלומר, מאיפה הידיעה החדשה הזאת? כן? או למשל תסתכלו ברמב"ן, הרמב"ן פירוש אומר את זה בהקשר אחר, שם אומר הרמב"ן, כן? וזה אני חושב במשפטים, אז תראו את הרמב"ן שם אומר, ואת כל המשפטים שהם המשפטים האלה כתובים למעלה שאמר בהם, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כי איננו נכון שיהיה על משפטים שנצטוו בני נוח ושנאמרו להם במרז, שכבר שמעו וידעו אותם, ולא יאמר ויספר אלא בחדשות אשר יגיד. אתם רואים פירוש, הרמב"ן קורא לדבר חדש אשר יגיד. כן? ושם אתם רואים בעיירות, ראיתי, מביא שם את הספר השורשים לרד"ק, הגדה תבוא על חדשות. אשר לא כן הסיפור שבא רק על דבר שנעשה או נאמר. לא רק על חדשות, אבל הגדה תבוא על חדשות. סיפור זה משהו שהיה, הגדה זה משהו חדש, זה חידוש. כן? או למשל החזקוני אומר, אתם רואים, כל לשון הגדה נופל על דבר שלא הוזכר לשומע. חידוש. דבר שלא ידעת אותו מקודם. זה לשון אגדה. ובעקבות זה הלכו גם לסתם פתחתי דת מקרא, לראות אם הם עלו על הדבר הזה, אבל טוב, הם גם הביאו את זה. אתם רואים בדת מקרא? מי יגיד לך? עניינו של אגדה הזו הוא גילוי דבר חדש שלא היה ידוע לנשאל. לשון רש"י, מאין לך לדעת? כן, ומצאנו במקראות אגדה שאינה בדיבור אלא במעשה המוכיח עליה. נכון, הנה מקרא ביקורים, כמו שאמרנו, הגעתי לך, כי הבאתי לארץ, על ידי עבד ביקורים הגעתי זאת, או הגעת היום כי אין לך שרים ועבדים וכו'. בסדר?
אז בכל המקורות האלה ראינו שהמילה הראשונה של שורש הגיד שכתובה בתורה הוא לשון חידוש. ואם כך יוצא, שאם יש מצוות והגדת לבנך ביום הראו לאמור ברור זה עשה השם מצאתי ממצרים, אם הגדה של פסח נקראת הגדה, זה אומר שבלילה הזה יש מצווה לחדש. לא רק לקרוא את יציאת מצרים כל שנה אותו דבר, אלא חלק מהמצווה של האב לבנו זה לחדש. מה שדיברת שנה השעברה זה לא מה שאתה תדבר השנה. אתה צריך כל שנה לחדש דבר. חידושים. אלא מה? אנחנו מיד בחידושים, מיד בקונוטציה הישיבתית, חידושים, זאת אומרת שאתה צריך עכשיו להכין תל הסדר עם הרבה וורטים והרבה זה וזה. אני לא אומר שזה לא נכון, אבל זה לא העיקר. כי אנחנו מדברים פה על בן אפילו ילד קטן, שיש לנו מצווה לספר לו, והילד הקטן הזה, הוא לא, יכול להיות שהוא לא בתובנה להבין חידושי רב חיים מבריסק עכשיו על הגדה של פסח, או חידושי הגריז וכדומה. אז ממילא, אתם מבינים מה אני אומר, זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על ילד קטן, וזה לא חידושים ברמה ישיבתית, זה אומר שאת סיפור יציאת מצרים, אתה צריך לעשות באפקט של חידוש, של להתחדש. אתם תראו שחזל כולו, כל ליל הסדר בנו על השאלה הזאת, לסקרן, לעשות דבר חדש, לעשות דבר שהילד ישאל, שיהיה לו חידוש. רגע, למה עושים? למה הוא חסר עכשיו את המצה? למה לקחו את המצה? למה עושים עוד פעם? למה עוד פעם מוזגים יין? כל הדברים האלה בעצם, כל השאלות זה בשביל להגיע לחידוש. בסדר? וזה כן מצינו בפוסקים, שאדם צריך, כן, נתנו לך דוגמאות מה נשתנה, אבל זה לא שאתה תקרא את האגדה בנאלית כזה וזהו, וזה יצאת ידי חובה. כל הפוסקים דיברו על זה, שחכמים היו עושים כל מיני טריקים, כל מיני הצגות, כל מיני דברים כאלה, שיחדשו לילד, שהילד ישאל, שהילד יתעורר, שהילד יתחדש. וכל אחד ואחד, אתה נותן לו את החידוש לפי הבנתו. אני אומר בכלל, תבינו, החידוש, אני אומר, זה כל כך דבר יהודי. חשבתם פעם על זה, כאילו, יהודי פוגש יהודי, מה הוא שואל? מה חידשת? איזה חידוש יש לך? אין את זה בעוד שפות. יהודי הוא תמיד מתחדש. אנחנו כאילו, השפה היהודית זה מה החידוש, מה התחדש בבית המדרש. כאילו זה תורה שניתנה בסיני, אז מה זה חידוש? תגיד מה למדת. לא, התורה שלנו כל הזמן פרה ורבה. כשמדברים על חכמי ישראל, כן, שרוצים לציין חכמי ישראל שהוא עומד יותר מכולם, יגידו הוא מעיין המתגבר. פרה ורבה ומתחדש כל הזמן. בסדר? בסוגריים אני אומר, זה קשור גם כן לפרשת השבוע שלנו הקרובה, של פרשת החודש. כן, אתם יודעים, אני הבאתי את זה פה. תראו, המשנה באבות מדברת על חמישה תלמידים, מקור 14. חמישה תלמידים היו לו לרבי יוחנן בן זכאי ואלו הן, רבי אלעזר בן אורקינוס, רבי יהושע בן חנניה, רבי יוסי הכהן, רבי שמעון בן נתנאל, ורבי אלעזר בן ערך. הוא היה מונה שבחן, רבי אלעזר בן אורקינוס בורסות של המוות טיפה, רבי יהושע בן חנניה שרי הולדתו, רבי יוסי הכהן חסיד, רבי שמעון בן נתנאל ירחת, ורבי אלעזר בן ערך כמעיין המתגבר. ואז ממשיכה המשנה, הוא היה אומר, אם יהיו כל חכמי ישראל בכף מוזניים, ורבי אלעזר בן אורקינוס בכף שנייה, מכריע את כולם. אבא שאול מוסיף, אם יהיו כל חכמי ישראל בכף מוזניים, ופלוס רבי אלעזר בן אורקינוס, אף עמהם. ורבי אלעזר בכף שנייה, מכריע את כולם. רבי אלעזר בן ערך, שעליו אמר, כן, שעליו אמר רבי יוחנן זכאי, שהוא מעיין המתגבר, הוא היה שווה יותר מכולם. הוא בכף מוזניים מכריע את כל החמישה תלמידים שכולם היו מגדולי ישראל. ואיך הוא מכונה? מעיין המתגבר. כלומר, מעיין המתגבר כולו חידוש. מעיין כל הזמן מוציא מים חדשים. כן? כל מים שיוצא מהמעיין זה לא מים. המים שיצאו הלכו. כל מים זה לא בור. בור זה מים סרוכים. המים עומדים הם סרוכים. מעיין כל הזמן מתחדש. מעניין מאוד ההמשך של מה, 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 מה קרה לרבי אלעזר בן ערך. תראו, הגמרא אומרת, הגמרא בשבת, גמרא מפורסמת, אמר רבי חלבו במקור 15, חמרה דה פרוגייתה, ומאיה דה דיומסית, כיפחו עשרת השבטים מישראל. כן, אומר רשי, חמרה דה פרוגייתה, שם מדינה שהיו בעלי ענאה, ועסוקים בכך, לא היו עוסקים בתורה ויצאו לתרבות רעה. ואז הגמרא מספרת על רבי אלעזר בן ערך, תראו, רבי אלעזר בן ערך, איקלה לאטם, לאן? לדיומסית. אם שכבת ראיו, היא עקר תלמודי.
אומר רש"י, אם שכבתרי הוא אחר היין והרחיצה, זה יכול להיות אפילו עיר בארץ ישראל, אני לא יודע, זה יכול להיות איזה, אני יודע מה, אם זה, לא יודע איזה אזור, אבל משהו, אזור מעיין, חשבתי על חמת גדר, משהו כזה, אבל דווקא אני חושב רבי חמד זכאי היה בדרום, ביבני, אז אני לא יודע, אבל כן, משהו, מקום, נווה, גם מעיינות, גם אילנות, גם יין, מקום עשיר, איך? יבני. נו, יבני יש שם מעיינות? איך? יש הרבה ברכות. יש הרבה ברכות. בקיצור, לא, אבל תראה שזה לא יבני, כי כתוב שהוא עזב את יבני, עוד שנה תראה. איקר תלמודי, שכח את תלמודו, תקשיבו טוב, אותו רב לזר בן ערך שהיה מעיין המתגבר, שכח את תלמודו, כי עד הר, כשהוא חזר, אתה קם למקרה בספרה, כשהוא חזר למה? כן, אומר רש"י, תסתכלו, אומר רש"י, איקר תלמודי, נעקר תלמודו ושכחו. בקיצור, כשהוא חזר, לא כתוב אם הוא חזר, לאן הוא חזר, אולי עבר לעיר בחזרה, עבר לעיר שמנה הוא בא, נתנו לו לקרוא בספר תורה, תקשיבו טוב, בא לקרוא את הפרשה שלנו, העלו אותו מפטיר, בא לקרוא את פרשת החודש, בא למקרה החודש הזה לכם, אמר, החרש היה ליבם. כמובן איך הוא טעה, אתם יודעים איך בספר תורה, בלחוץ ספר תורה, ריש עגולה או ריש ישרה, זה, ריש ישרה היא דלת. אם זה ריש זווית ישרה לגמרי, היא דלת. אנחנו עושים דלת עם צ'ופצ'יק, אבל בחרות תלחוץ סתם, ריש ישרה, אם היא לא עגולה, היא דלת. ריש עגולה היא ריש. בסדר? אותו דבר, חרש, דלת. קיצור, יש פה כמה אותיות מבלבלות, הוא קורא החרש היה ליבם, אבל חכמים, אני חושב, לא סתם, א', לקחו את המצווה הזאת, כן? אתם יודעים, בכל דרש יש גם את הזה. זאת אומרת, הוא לקח את המצוות החודש, שכולה על שם חידוש. כן? כולה מדברת על התחדשות. ישראל נמשנו ללבנה, שאנו עשויים להתחדש כמותה. עם ישראל הוא משול להתחדשות הזאת. אנחנו פותחים את הפסח, מתכוננים לחג הפסח, קוראים את פרשת החודש. פרשת החודש מדבר על קידוש החודש, מדבר על קידוש הזמנים, מדבר על ההתחדשות. ואותו רב אלעזר בן ערך, שהוא כולו היה חידוש אחד גדול, כולו היה מעיין המתגבר, הוא כשהוא הלך למקום שנמשך אחר החומר, ואחר היין, ואחר התענוגות, השתכח תלמודו, וכשהוא חוזר לתלמודו, הוא פתאום לא יודע לקרוא, הוא פתאום נאטם, נאטם עם א', כן? הוא אטום, במקום החודש הזה, במקום ההתחדשות, הוא נהיה החרש היה ליבם. כתוב, אומרת הגמרא, באו רבנן רחמי עלי ועדר תלמודי. תפללו עליו, ביקשו רחמים וחזר תלמודו. והיינו דתנן רבי נראי אומר, רבי גולל למקום תורה, ואל תאמר שהיא תבוא אחריך, שחבריך יקמו בידיך, ואל בינתך אל תישען. תנה לו רבי נוראי שמו, לרבי נחמיה שמו, ואמרי לרבי אלעזר בן ערך שמו, ולמה נקרא שמו רבי נוראי, שמניר עיני חכמים בהלכה. זה מופיע בעוד שני מקורות, גם בילקוט שימוני, שם יותר, הבאתי את זה, כי תראו שם זה כתוב בחריפות יותר. תראו בילקוט שימוני, אתם אומרים, חמישה תלמידים היו לו רבי יוחנן, בקור 16, חמישה תלמידים היו לו רבי יוחנן בן זכאי, כל זמן שהיה קיים היו יושבים לפניו. כשנפטר, הלכו להם ליבנה, אתה רואה? אז הם ביבנה, והלך רבי אלעזר בן ערך אצל אשתו לדיומסי. אז כנראה אשתו הייתה בת דיומסי. הוא הלך לכהל אל מנוח, והלך מנוח אחרי אשתו. כן? מכירים את זה? הלך אחרי אשתו. אבל כנראה בדיומסי לא היו תלמידי חכמים. עכשיו תראו מה כתוב. הלך רבי אלעזר בן ערך אצל אשתו לדיומסי, מקום שמיים יפים וענבי יפה. המתין להם, כסבור שהם באים אצלו. ובסוף ביקש ללכת אצלה, ולא הנחתו אשתו. כלומר, הוא אמר, אני אבוא, התלמידים יבואו אחריי, אני הרב. הלך, כנראה זה רחוק, לכן אני רואה שיש לי בראש איזה חמת גדר, כנראה זה רחוק מיבנה, זה לא איזה קרוב, כי התלמידים לא באים, כן? והוא לא באים. טוב, אז הוא רוצה לחזור. אומרת לו אשתו, מה פתאום? אמרה לו, תראו את הביטוי שאמרה לו אשתו, אמרה לו אשתו, מי צריך למי? אמר להם צריכים לי, כלומר, מי יותר תלמיד חכם? אתה צריך אותם או הם צריכים אותך? הוא מודה, הם צריכים אותי. אמרה לי, הפת והעכברים, מי דרכם ללכת אצל מי? הווה אומר, עכברים אצל הפת. תראו, זה ביטוי ככה חריף. אשתו קוראת לתלמידים עכברים. כן, אומרת, עכברים באים לפת, ולא הפת הולכת. אתה הפת, אתה הלכת. הם צריכים עזרון ממך, שיבואו אליך. שמע לי וישב עד ששכח תלמודו. אז הוא שמע לה, הקשיב לה, לא הלך, נשאר בלי תלמידים, עד ששכח תלמודו. אחר ימים באו אצלו ושאלו לו, פת חיטים ופת צורים, איזה טובה בלפתן?
ולא היה יודע מה הוא לפתן, התחיל לשכוח מילים, כן? ויש אומרים, קם לקרוא בתורה בפרשת החודש, ואמר החרש היה לי בם, צבחו לי כולי אלמה, התחיל לבכות, והם בוכים, עד שהחזירו לו תלמודו. והיינו דתן רב לזר אומר, רבי גולה למקום תורה. ויש אומרים, אליהו החזיר לו תלמודו, לכך נאמר, כי העושק יולל חכם. סיפור מדהים. כן? מביל אפילו. אני אומר, היום אני חושב ששכח תלמודו, זה יכול להיות היום כמו שבת סמוכי או משהו כזה, אנחנו רואים כאילו סיפורים כאלה, נכון, אדם פתאום איזה, ולאט לאט הזיכרון חוזר וכן הלאה, אבל לא מעניינתנו מה הסיבה הפיזיולוגית, הרפואית, אלא כן, חכמים בכל דבר מוצאים מה הסיבה הרוחנית, מה הסיבה שהוא הגיע למה שהוא הגיע, למה זה קרה. ותראו מה כתוב פה כאילו, בלי תלמידים אין לו חיים. הוא מעיין המתגבר בזכות התלמידים, למרות שהוא הרב, והתלמידים הם התלמידים, הם צריכים אותו, הם האחברים במשל. אבל איך אומרים, יותר משהעגל רוצה לנוק, הפרה רוצה להעניק. הרב זקוק לתלמידים. ואם אמרתי שהחידוש הוא דבר יהודי, אני חושב שהקשר בין תלמידים לרב הוא הדבר הכי יהודי שיש. עכשיו אתם פעם, התפקיד הכי נחשק בעולם התורני, מהו? ראש ישיבה, נכון? ראש ישיבה מהו? עם תלמידים. תלמידים מה הם? צעירים. יש כולל חזוני, יש כולל המשכות אברכים בני 40. אבל ישיבה תמיד זה יותר חשוב. ראש כולל או ראש ישיבה. נכון, הראש ישיבה. התלמידים הצעירים, הקשר עם תלמידים צעירים. כל ראש ישיבה חי, ראש ישיבה גדול, הוא צריך צעירים. הם לומדים עם צעירים. היה לי שכן ראש ישיבה גדולה בבית וגן, היה לו חברות הכל לילה, תמיד בא, תלמידים צעירים. לא ראיתם איזה... לא למד עם איזה חברות הבן גילו. ראש ישיבה בן 60, ובא אליו בחור בן 17-18 לומד איתו. זה מדהים, לכאורה זה פער, אתה כבר, אתה לומד כבר 60 שנה, והוא חדש בלימוד. אתה, יש משהו בניעורים, יש משהו בילדות, כן? שאין לו תחליף. וזה אנחנו רואים בסיפור הזה של רב אלעזר הרך. הם התלמידים, אבל הוא בלי תלמידים שוכח תלמודו. המעיין נסתם, המים נהיים מים אחורים, זקוקים לתלמידים. בסדר? כל זה אני מביא בנושא הזה של אמרנו של התחדשות. כן, אני חושב לכן, זה לא במקרה גם החודש הזה לכם. כלומר, עוד לפני שאנחנו מגיעים לחג הפסח, אנחנו עכשיו רק מגיעים לראש חודש, כבר התורה בעצם אומר, צריך להתחדש. ואם אתה לא תתחדש, אז המעיין יסתם. אז אתה תגיע לאחרי שהיה ליבם. אפילו הגדול שבגדולים, כמו רבי אלעזר בן ערך, שהיה המעיין המתגבר, היה גדול המחדשים, כל המעיין הזה עומד על תלמידים, על קשר בין רב לתלמיד. כשאין תלמיד, המעיין נסתם. זה מופיע בעוד מקור, תהפכו במקור 17, אבל העיקר אני חושב שאמרנו, מקור 17 זה עבוד רבי נתן, שם זה גם כן סיפור על ניחום אבלים, ואז כתוב, זה אותו רבי אלעזר ניחם אותו, אמר לו משל מה הדבר דומה לרבי מאיר שנפטרו שתי בניו, כן, מקור 17, נכנס רבי אלעזר בן ערך, כיוון שראה הוא אמר לשמשו אותו לפניי, וילך על מפיש אדם גדול, הוא יכול לעמוד בו, נכנס ישר לפניו, אמר, אם שואל לך משל מה הדבר דומה, לאדם שהפקיד אצלו המלך פיקדון, בכל יום היום היה בוכה וצועק, אמר, רואי לי, מתי יצא מן הפיקדון הזה בשלום? אף אתה רבי, היה לך בן, קרא תורה, משנה, נביאים, כתובים, משנה, הלכות, הגדול, נפטר מן העולם ולא חד, ויש לך לקבל לך תמחים שזרת במלחם שלם. אמר לו, רבי אלעזר בני, ניחמתני כדרך שבני אדם נחמים. אתם רואים, רבי אלעזר בן ערך, הוא הגדול, הוא המנחם. ואז כתוב, כשיצא מלפניו, הוא אמר, אלך לדיומסית, למקום יפה ומים יפים ונעים, והם אמרו, נלך ליבנה, למקום שתלמידי חכמים מרובים אוהבים את התורה. הוא שהלך לדיומסית, למקום יפה ומים יפים ונעים, להתמעט שמו בתורה, הם שלחו ליבנה, למקום שתלמידי חכמים מרובים ואוהבים את התורה, להתגדל שמם בתורה. בסדר? אותו רעיון, אבל עוד פעם, לא היו לו תלמידים. כשהלך לדיומסית ואין תלמידים, משתכח בתורה. כשיש תלמידים, חוזר התורה. כשהוא חוזר לתלמידים, תלמידיו מבקשים עליו רחמים, המעיין שוב נפתח. זה הסגור סוגריים לגבי פרשת החודש, אבל אני חושב שזה לא סוגריים, אלא זה ממש ממחיש לנו את היסוד הזה של ליל הסדר, ואת היסוד הזה של הגדה של פסח. היחס בין רב לתלמידים הוא מאוד דומה ליחס בין אב לבנו. כן? כמו שרב מלמד תורה, ככה אב חייב ללמד את בנו תורה. כל השנה יש לו חובה ללמד אותו תורה, אבל בלילה הזה של ליל הסדר, זה מצווה מיוחדת שאין לה אח ורע. למרות שכל השנה אדם יכול ללמד את בנו,
בלילה הזה, עיקר הלילה הוא הנושא הזה של הבנים. כן, תראו את המעריל במקור 19, אומר, מאוד חביבה מצוות הסדר, דלא אשכחן דהקפיד התורה על תינוקות יותר מבלילה הזה, דכתיב, הגעת לבנך. אף על גב דכתיב גם בהקל את הנשים והטף, כתוב שם להביא את הטף, הלא פריחת המטף על מים באים, ניתן שכר למביאיהם. הוא אומר, גם שמצאתי עוד מצוות שיש מצווה להביא את הטף, זה לא דומה. להביא שכר למביאיהם, לא משנה עכשיו, בפרשת הקל דיברנו על זה, אבל הוא אומר, פה כל הלילה הזו, הוא התמקדות בבנים, ואפילו בילדים הקטנים. וזה עיקר הסדר. לכן אמרתי, העיקר הוא לא וורטים ברמות גבוהות, אלא אם כן אין ילדים קטנים. אבל העיקר הוא בעצם התעסקות עם הילדים לחדש להם, להתחדש, להתקשר אל הילדים ולגרום להם התפעלות ולגרום להם חידוש. אם אני לוקח עכשיו את פירוש המלבים, כן, אם אני לוקח את פירוש המלבים עכשיו ומחבר, עכשיו אני בא בעצם לענות על השאלה השנייה, תבינו למה זה כל כך, למה חז"ל בעצם לקחו את פרשת מקרא ביכורים. נכון, עיקר יציאת מצרים כתוב בספר שמות. מה מיוחד בפרשת הביכורים? המיוחד הוא פשוט מאוד. אלה שהביאו את הביכורים בפעם הראשונה, זה לא אלה שיצאו ממצרים. הרי עם ישראל נכנס עם יהושע, 7 שנות כיבוש, 7 שנות חלוקה. נכון? 7 שנות חלוקה. אז לקח לפחות 14 שנים, עכשיו אתה נוטע עץ, אתה נוטע עץ יש עוד 3 שנים, אורלה, שנה רביעית נטע רווי, אז תקחו 14 ועוד 4, 18, שנה חמישית, ואיך אתה מביא ביקורים? 19 שנים. אנחנו יודעים שכל דור יוצא מצרים בעקבות חטא המרגלים מת במדבר. אז מי נכנס? הדור החדש. עכשיו תראו איך מדהים, באיזה דיבור הם מדברים. עוד פעם תחזרו למקרא הביקורים. מה הוא אומר? וענית ואמרת לפני השם אלוקיך, ארמי עובד אבי, וירד מצרימה, והיה גורשם במתי מעט, וישם לגוי גדול עצום ורב, ויראו אותנו המצרים. תראו מה הוא אומר, הוא לא אומר הם, הוא לא אומר אבותיי היו במצרים, הוא מדבר בלשון נוכח. אתם שמים למה כתוב פה? וענית ואמרת, רמי ויגור שם, ויראו אותנו המצרים ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה, ונצעק אל השם לוקי אבותינו, וישמע השם את קולנו, וירא את עוניינו, ואת עמלנו, ואת לחצנו, ויוציאנו השם ממצרים, ביד חזקה וזרוע נטויה ומורה גדול. אני חושב שזו הנקודה העיקרית, למה בעל ההגדה לקח את הפרשה הזאת. כלומר, הוא אומר, אם אתה רוצה להבין מהו היסוד של ליל הסדר, מהו מה שאנחנו אומרים בהגדה, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, לקחתי דווקא את פרשת מקרא ביכורים, כי שמה היא המחשה המובהקת ביותר שמראה שעל האדם שלא יצא ממצרים, והוא מדבר כאילו הוא יצא ממצרים. הפרשה שם עוסקת על הודעה של מצוות והביכורים, אבל איך הוא מדבר? הוא מדבר בשביל נוכח כאילו הוא היה שם. אנחנו היינו במצרים, ופרעה הרע לנו, והנה אותנו, והקדוש ברוך הוא אתה הוצאת אותנו, והבאת אותנו אל הארץ, ועכשיו אני אומר לך תודה רבה. אז בעצם כל דרשות חז"ל של הגדה של פסח לקחו את מקרא ביכורים, כי זה מה שהם רוצים בעצם. כן, אם אתה היית מספר רק את ספר שמות, היית מדבר מה היה. אבל חז"ל רוצים שאתה תחיה את זה. אתה תחיה כאילו אתה היית שם. אתם מבינים? אז זה אין לנו, אין את זה בספר שמות. זה קיים במצוות הביכורים. כי מצוות ביכורים זה דור שלא היה ביציאת מצרים. וכשאני רואה שהוא מדבר בלשון נוכח כאילו הוא היה שם, כך המצווה שצריכה להיות בליל הסדר. ועכשיו אתם מבינים גם למה זה צריך להיות עם כל כך הרבה חידושים. עכשיו אני חוזר למה הנושא הזה של שיגדת, תחדש, תעורר את הילד, תעשה חידושים, אל תעשה משהו בנאלי, אל תחזור, כי זה, זה פעש, זה משהו ישן. לא, אתה כל שנה מתחדש, אתה כל שנה עושה כל מיני טריקים, כל מיני זה, איך לעורר את הילד, איך לחדש לילד. זה גם עונה עליו, והגדתי, כן, אמרנו, שאלנו, איזה הגדת? מה אמר המלבים? ההגדה היא לא דיבור, זה חלק מציאת מצרים אותו דבר. מה שהמלבים אמר בהגדה שם אני מקרא ביכורים, זה חלק מהמצווה שלנו. כלומר, תעשה שק, תלך שק אשר אותם צורים על סמלותם, תלך, תעשה כל מיני דברים, גם בלי לדבר, שיעוררו את הילד לשאול, שיחדשו לילד, שיגיע לתובנה חדשה. זה המצווה בעצם של הלילה הזה. אז לכן לקחו את הביכורים, לכן לקחו את ההגדה.
בסדר? אני כאילו מחבר בין שני הדברים, גם הנושא הזה של להתחדש, וגם הנושא הזה של לחיות, להמחיש, כן? לעשות חוויה. זה כל המצווה של הלילה הזה. שני סיפורים אני רק רוצה להביא לכם בעניין הזה. אחד שמעתי לפני שנה או שנתיים הרב איזנטל, אחר כך שמעתי פרק ב' ממישהו, שזה עוד יותר הסיפור, אני אגיד מה הסיפור. היה אדמור מבלוז'וב. רבי מבלוז'וב היה במחנה אושוויץ. כדומני אושוויץ, אולי מחנה אחר, אני חושב אושוויץ, אם שמעתי טוב. היה יהודי בן 50, בעל משפחה עם ילדים, שבשואה איבד את אשתו ואת ילדיו. נדיר מאוד שאדם בן 50 שרד את השואה, שתבינו, זה בסטטיסטיקות רוב אלה ששרדו את המחנות עבודה היו בכמעט 87% מגיל 15 עד גיל 25, בעיקר רווקים שלא היו משפחות, אלה שהיו להם בעלי משפחות, דרך כלל גם מצב הנפשי שהילדים נהרגו והאישה וכו', היו מצב ירוד, רובם לא שרדו. גיל 40 זה נדיר וגיל 50 זה נדיר שבנדירים. היהודי הזה שמר כשרות במחנה. לא אכל בשר, כמה שבשר היה, אז לשמור, כן? מה היה המנה שלהם? מרק, ללא, מרק ירקות, כן? בלי ירקות, איזה מים עם קצת צבע, וחתיכת פרוסת לחם או רבע פרוסה ליום. זה היה מנה של עובד במחנה כפייה של הנאצים ממחשימה. הגיע פסח, הרבי אמר, אנחנו נעשה פסח בביתן. מה יש? הוא אומר, צריך להשיג מצה. בדרך לא דרך אחד ה... כן? אחד ה... הסירים גנב איזה חיטים. מצה איזה משהו. לא יודע אם גנב חיטים או קמח. אני חושב שגנב חיטים, אבל בסדר, אני לא יכול שלא מדייק בזה. ועשו מזה קמח. ומישהו בסתר התחיל לעשות באיזשהו... לקחו איזה תנור פיראטי כזה, לקחו איזה פח גלי או משהו, עשו אש קומזיץ ועשו מצה. הגיע גרמני, תפס את אלה שעשו את המצא, בעת וזה, אחד מהם כאילו, שניים קיבלו מכות רצח, ואתם יצאו בחיים, הוא דרך על כל המצא, ולא נשאר כלום. מאיזה ארבע מצות נשאר איזה חתיכה אחת ככה, אחרי שאותו נאצי עם הנעליים הקלגסים שלו דרך בזה, נשאר איזה חתיכת מצא, שיהודי אחר כך שהבא לקחת אחרי האירוע, יהודי אחר בא לקח, הכביא את החתיכת מצה הזאת. אמרו לרבי בלוז'וב, יש לנו מצה לפסח. המצה החתיכה הזאת, שלא הייתה כזית אפילו. עכשיו הסיפור מספר, יהודי אחר שהיה במחנה, שמספר על הרבי, אומר, שבוע שבועיים היינו בדריכות, שכשיגיע ליל הסדר, מי יזכה לאכול את המצה? המצה הזו שנשארה. הרבי ידע את האגדה בעל פה, אומר, יין לא היה לנו, מרור היה לנו הרבה, לא בפועל, אבל כל המחנה היה מרור אחד גדול. אבל זהו, בחתיכת מצה. אומר, הגיע ליל הסדר, הרבי עושה את הקידוש, בלי עין, כן, עושה את הגדה בעל פה, דבר דבר. וכולם ככה בהתרגשות, שיגיע המוציא מצה, מי אוכל. מגיע המוציא מצה, אומר, היה שם במחנה ילד, ילד קטן בן 9-10, משהו כמו הסיפור של הרב לאו, זה ילד ששרד, שאח שלו הכביא אותו, וסיפור אלף לילה. הגיעו למוציא מצה, אמר רבי מבלוז'וב, הלילה הזה זה הלילה של הילדים. זה הלילה של חינוך הילדים, לכן היחיד שיוכל זה הילד. בסדר? הוא אכל את המצה. לא עשו שאלות, בר מצווה, לא בר מצווה, יש פה מישהו זה. הרב הבין את הנקודה. זה ליל הסדר. ליל הסדר זה הילדים. רב איזה גמר את הסיפור פה. עכשיו אחד השומעים של הסיפור, זה שמעון טל מפה, שאבא שלו, השופט צבי טל, הוא חסיד בלוז'וב. רבי פועלים. אז הוא מכיר את הרבי, הוא אומר, אתה לא יודע מה המשך של הסיפור. המשך של הסיפור, היהודי, הרבי לא אכל חמץ כל הפסח, לא אכל את הלחם. הוא אומר, הגיע סוף פסח, הבן אדם כמעט גסס למוות. היה בתת תזונה, לא אכל כלום, גם כולם היו ככה רזים מזה, אבל היה בין שמיים לארץ. ואז יצא קול במחנה, שיש איש קדוש, כאילו הרבי הוא גוסס, אם יש לי מישהו לחם, משהו להכיל. הגברים אף אחד לא היה. היה מחנה נשים עם גדר, מעבר לגדר,
במחנה נשים שהגיע הכל, הייתה אישה שלקחת, נתן את הפרוסת לחם שלה, ואמרה להעביר את זה לאיש הקדוש. והביאו את זה לרבי, הוא אכל, לאט לאט חזרה אליו נפשו, הוא בדרך לא דרך יצא מזה. אחרי כמה ימים ממש חזר על עצמו, והמשיך לחיות ושרד את המחנה. לימים, אני אספר עכשיו מיטל, כן, הוא יודע את הסיפור לימים, אחרי המחנה ששרד, וכמו שאמרתי, איבד את משפחתו ואת ילדיו, אחרי המלחמה שידחו לו אלמנה גם מהמחנה, בנישואים שניים, ובשידוחים שמדברים לפני החתונה, יודע מה היהודים, שני ניצולי שואל, מה יש לדבר? אז יצא לו כנראה לדבר על הפסח שהיה באיזה. אז הוא סיפר על הסיפור שכמעט מת במוצאי פסח, ופתאום בנס הגיע לו לחם. האישה הזאת שדיברה איתו, כן, אותה אלמנה, הסתבר, שהיא הייתה הזאת שהביאה את הלחם. היא לא ידע מי זה, היא לא ידע מי הוא, עכשיו במקרה, ועכשיו באותו בקשרי שידוחים. הוא התחתן, יצא מזה השידוח, הסתבר שהיא הייתה אישה. עכשיו, היא מספרת, זה אומר לצביטל, הוא אומר, הוא שמע את הרב אצל, מספרת, הוא אומר, אתם לא יודעים מה זה היה פרוסת לחם. הוא אומר, אני מבחינתי קרבתי את החיים. הוא אומר, לא אמנתי שאני אשרוד, הוא אומר, זה היה שווה כמו שתי דירות, הפרוסת לחם הזה במחיר. זאת אומרת ששמעתי שיש קדוש, אמרתי לפחות אני אתן את הגן עדן שלי לאיש הקדוש הזה והקדוש ברוך הוא יזכור לי את זה לטובה. זה מה שאמרה, והיא לא האמינה שהיא תשרוד. אמרה, זה היה לתת את הכל. הקדוש ברוך הוא בסופו של דבר חיבר ביניהם. זה היה זה, היהודי הזה האריך ימים, נפטר בגיל 101, הוא קבור בהר הזיתים, הוא נפטר בחשוון תף ריש, סמך או תף ריש נון וקבור בתף שין נון או סמך, אני חושב סמך. בסדר? משהו חשבן, ממש עריך בגיל 101. זה הסיפור אחד, אבל אני תפס אותי הסיפור, העניין הזה הדאגה לילדים, הוא הבין את הנקודה. אין דבר כזה בשום אומה ולשון. חג שכל כולו זה הדור הבא. כל כולו זה הגעת לבינך, כל כולו זה לעורר תשומת לב לילדים. לחדש, להתחדש, להתחדש עם הילדים. כמו שאמרתי, זה עניינו של הלילה הזה. כן, תבינו כמה זה חשוב, אנשים לפעמים עובדים קשה ומנקים את הבית, לפז מגיע ליל הסדר, צונחים ונרדמים. כן, הגמרא אומרת, רבי עקיבא היה מלמד כל השנה את התלמידים חוץ משני ימים. אז היה עוד בית מקדש, איזה שני ימים? ערב יום הכיפורים וערב פסח, כדי שהתינוקות ישנו. כמה זה חשוב להשכיב אותם, שיהיה להם כוח, שיהיו ערים כל הלילה, כל הליל הסדר. וזה סיפור שני, זה שמעתי מהרב ברויר, זכרונו לברכה, היה רב בית כנסת הרב מרדכי ברויר, מי שהוציא את התנ"ך מוסד הרב קוק. אז הוא סיפר, הוא נין של הרש"ר הירש, או נכד, נין אני חושב, והוא יוצא גרמניה, אבל יום אחד מצלצל אליו בערב פסח, כמה לפני פסח, זוג גרמני גויים, שהם פה בארץ, והם מאוד מאוד רוצים להיות בליל הסדר, ואצלו. הגיעו אליו כנראה הוא יודע גרמנית, הוא אומר להם, תשמעו, אני עורכת ליל הסדר בעברית, זה לא זה, מה זה שייך, הם מאוד רוצים, מבקשים, אפילו את הדבר בעברית, אנחנו התחננו להיות אצלו. אז הוא בלית ברירה, בסוף הזמין אותם. עשה ליל הסדר עם המשפחה שלו, והם ישבו. עכשיו, הוא לא, אולי קצת בהתחלה תרגם להם מה הוא הולך לעשות, אבל כל הליל הסדר הוא עסק עם הילדים והנכדים, לא דיבר בגרמנית, דיבר בעברית. הוא הזהיר אותם מראש, אמר זה מה שאתם רוצים תדעו, אבל אני לא, זה אני עושה ליל הסדר. חג יהודי, עשו את ליל הסדר עד אחד בלילה. נגמר הסדר, הוא היה בטוח שיגידו, הם נתקעו פה, הם לא יודעים מה זה, הם רואים לו, נהננו כל כך. אז הוא שואל אותם, על מה נהנתם בדיוק? לא דיברתי אתכם מילה, ממה נהנתם? שתקתם כמו דגים כל הסדר. אז הם אומרים לו, שראינו את הקשר בין ההורים לילדים, איך הילדים הרים כל הסדר, והסבא שמדבר עם הנכדים וההורים עם הילדים, זה עשה לנו את הכל. זה היה ליל הסדר. זה היה ליל הסדר. הגוי הזה תפס מהו החג הזה. ותדעו לכם, אני חושב שזה חג יותר מיום כיפור. יום כיפור אולי לא נוסעים, אבל תראו כמה אנשים לצערים שרחוקים מתורה ומצוות, מלא סקטים, מלא אופניים בכבישים. תעברו בליל הסדר, תעברו ברחוב, סיפר את מישהו שעשה ליל סדר לזקנים, במקום חילוני גמור.
ומבית סקנים, הוא בא עכשיו לעשות סדר בבית. זה הולך ככה שעה אחרי תחילת הסדר. הוא אומר, הכל היה שקט, אתה רואה, הכל מכוניות וכולם בבתים. עם ישראל נמצא עושה ליל הסדר. זה החג. זה העניינו של הלילה הזה. בעזרת השם, כולכם תהיו גם בעלי משפחות. אני אומר, כמה להבין, כאילו, כמה צריך להשקיע בדבר הזה. וכמו שאמרתי, העניין הזה, הקשר הזה לילדים, הקשר הזה של ההתחדשות. אני אומר, כל הזמן, כל התורה שלנו יחידו, שימו לב, כל החברות הבנויה לדבר הזה. אחד שואל, אחד עונה, נכון? אותו סיפור על רבי יוחנן המפורסם, שהביאו לו שריש לקיש היה חברות, ואז הביאו לו חברות שנותן לו ראיות. הוא אומר, אני לא צריך ראיות, אני צריך קושיות. כל ההגדה שבנויה על קושיות ותירוצים, ותעשה שאלות, ותעשה שאלות ותשובות, כל התורה שלנו היא בנויה ככה. כל תוספות, כל ראשונים, ואם תאמר ויש תאמר, ואם תאמר ויש תאמר, כל הזמן בדרך של חידוש, בדרך של סקרנות. זה כל השנה ככה, אבל הלילה הזה, זה הדגש. כן? זה מיוחד דווקא ללילה הזה. בסדר? אז פה עכשיו אני אומר, אתם יכולים להוסיף את כל הפירושים, אז ההגדה. ההגדה זה למשוך כגידים, כן? גידים זה גם קשה, ותגד, כן? דברים הקשים כגידים, אבל גידים זה גם נמשך, כן? נכון? למשוך כגידים. כן, כמו לקשור, אתה צריך למשוך את הילדים, אתה צריך זה, אני אומר, יש עוד פירושים, למה מקרא ביקורים ולא ספר שמות, כי משה רבנו, אנחנו רוצים להדגיש את היציאה של הקדוש ברוך הוא, אנוכי, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, בספר שמות מופיע משה רבנו, לכן אנחנו צריכים, אבל העיקר, היסוד, כן, לכן אנחנו לקחנו פרשה שמשה רבנו לא מופיע, יש הרבה פירושים עוד, למה לקחו את מקרא ביקורים, אני חושב שהעיקר והיסוד הוא, זה העניין הזה, למשוך, כן? לעורר, כן? למשוך, בדיבורים נמשכים, בהתעוררות, בחידוש, למשוך את תשומת לב של הילדים. זה הנושא הזה. תראו, עכשיו זה דבר נפלא. היום המכונן שאנחנו יצאנו ממצרים ובעצם נהיינו לעם, מה אנחנו מדגישים? אנחנו מדגישים את העבר, אבל העבר שלנו הוא מודגש דווקא על ידי הבנים. על ידי דור העתיד, כן? עכשיו תראו, אני אומר, ההוכחה שלי שזה לא רק כי הוא ילד ואתה צריך לשאול אותו ולסקרן אותו, אלא בעצם כולנו רוצים להיות ילדים. זוכרים מה אמרתי לכם שראש ישיבה צריך תלמידים צעירים? אני אומר, כולנו, גם אם אין בנים, צריכים את הראש הצעיר הזה, את הראש, את הסקרנות הזאת, את השאלה הזאת. א', אז תראו דבר מדהים, זה בטח לכם את הדף השני, יש לכם דף שני של הרש"ר הירש, זה הרש"ר הירש נפלא, מצאתי אותו, תסתכלו מקור 25, מוזגים לו כוס שני וכאן הבן שואל, אני חייב לסיים, נכון? הרב שי מתחיל? יש לי 10 דקות? עוד רבע שעה, אז תודה, אני נעמוד בזה, תודה השם, תראו, ממש מילים יפות, אני חייב לקרוא אותם, כן? תראו, אם נרצה, אומר הרש"ר הירש, אם נרצה לדעת מה מותר האדם מן הבהמה, לא נטעה הרבה אם נאמר, האדם שואל. זה אגדת השאר, נחלת השאר, זה אגדה של הרש"ר הירש. כן, הוא אומר, אם אתה רוצה לדעת מה ההבדל בין אדם לבהמה, הוא אומר, האדם שואל. התגובה הראשונה שמראה העולם מעורר בתינוק שנולד, היא לא ספק שאלת מה זאת. הוא אומר, תינוק פותח עיניים, הוא לא יכול לדבר. אבל הוא מיד מתעניין, אתה רואה אותו מיד מסתכל, הוא שואל, מה פה? מי זה? מה קורה פה? נכון, זו שאלה. רוח האדם מבקשת להבין את המתחולל סביבה, ושאלת מה זו חיה היא בליבו של תינוק, בטרם תדען השפתיו לבטא את השאלה. אם רק נבין את הבעת עיניו, נוכל לקרוא את תמיעתו ממבטו. כל עוצמה של נפש הילד איננה אלא שאלה, ורק מתוך שנפשו שואלת בלא הרף, היא לומדת כה הרבה בשנותיה הראשונות. ואתה, שעה שפי הילד עומד לרשות נפשו השואלת, ובנך שואל ושואל ולא יעף מלשאול מה זאת, אומר הרש"ר, אל תיעף גם אתה מלהשיב, אל תתעייף ותמשך אותו, כן, לפעמים אנחנו אומרים, אין לנו כוח, הוא נודניק הילד, הילד שואל, מה זה, מה זה, שורים ככה, תורים ללא סבלנות, כן, דוחים את הילד בקש, בעצמו, כן, אז הוא אומר, אל תיעף גם אתה מלהשיב, בצומעו לדעת תראה אות לבריאות נפשו, וכדר שאתה מסביע את רעבו ללחם, כן, כשהוא רעב אתה נותן לו אוכל, כן, ובאותה מידה של רצון ושל זהירות קפדנית, תדאג להשקיט את צומעו לדעת, ותספק לו מזון מבריא. הנה אנחנו תורכים יום יום לתת לילדינו את אוכלם ביתו, מדוע לא נטרח להסביע את נפשם השואלת? מדוע לא נלמד?
מדוע לא נלמד, מדוע לא נכיר את כל הבא במגע עם ילדינו למען נוכל ללמדם ולהשיב לשאלותם תשובה כהלכה? עכשיו תראו מה עונה. אל יעלה על דעתנו שעוד חזון למועד בבית הספר שזה עניין המורים ולא עניין ההורים. כן, אומר שאנשים אומרים, טוב, אל תדאג, הילד ילמד, יגיע לבית הספר, זה תפקיד של המורים אם ילמדו אותו. אל תסתפק בזה, אומר השער הירש, תראו מה הוא אומר. בואו ויכנס אל בתי הספר, אל מקום הצמיחה של נפשות הילדים, בנקל תבחין שם באותם הילדים המאושרים שזכו לתשובות על שאלותיהם הילדותיות בבית. שלא נסו לשווא את שאלת מזות בבית. שבותיהם ובייחוד אמותיהם שוחחו עם ילדיהם, ריבו את צומעם לדעת ונתנו לרוחם הדרכה כהלכה. המאושרים, שעה שנשים אחרות התענגו על שיחת יושבי קרנות, או היום היינו רואים קריירה, או קטלו את זמנם בתתרות ובמסיבות, מצאו אמותיהם של אלה סיפוק בחברת ילדיהם, וניצלו את זמנם כדי להיות מורות ומחנכות לבניהם. מה שבניהם ובנותיהם עתידים להיות בחיים כאנשים וכנשים, כל הטוב המובחר שיקשט את רוחם, לא יזכו בו הודות לבית הספר, אלא הודות לחינוך המוקדם שזכו בו בחברת אמותיהם. ובנקל תבחין שם גם באותם הילדים שהוריהם לא היו פנויים, או לא היה להם חשק או הבנה די הצורך כדי להתעסק עם ילדיהם. גם נפשם הייתה שואלת משעתו, אולם משלא זכו לתשובה, הם חדלו לשאול, עד שנעשו אדישים לדברים ולתופעות. כך סיגלו לעצמם נטיות אחרות, הרחוקות מכל שאיפה לדעת. שנים על גבי שנים הם יבקרו בבתי הספר עד שיהיו מסוגלים ללמוד דבר, אך לעולם לא ישיגו את מה שהזנחת הוריהם החמיצה. תראי, הרש"ר שאומר משהו כל כך נפלא. הוא אומר, אתה בא לבית הספר ואתה תראה בעיניים של ילד, מי ילד שההורים ענו לו לשאלות, ומי ילד שאמרו לו, שתגדל תבין. רואים את זה על הילד. תדעו לכם, יש לי ביישוב גנן, שעובד בגן ילדים, הוא אומר לי, הוא יכול לזהות בקלות. הוא אמר לי, עשה טסט לכמה שלא האמינו לו, מי יש לו טלוויזיה ובוהה הרבה שעות בטלוויזיה, ומי לא? אתם יודעים מה התשובה? מה האינדיקציה? הוא אומר, האלה שיושבים בטלוויזיה התרגלו לבהות. הוא אומר, האלה שלא הרבה בטלוויזיה, כל הזמן שואלים אותו שאלות. כשהוא מספר סיפור, אז אלה שרואים טלוויזיה, ככה, בטטה, ככה מקשיבים. והילדים שאין להם טלוויזיה, כל הזמן שואלים שאלות בתוך הסיפור. אבל למה זה ככה? ולמה זה ככה? אתם מבינים מה קורה? כלומר, אתה פסיבי. כשיש לך קשר, זה מה שאמרתי, לכאורה הם רואים הרבה, הם יכולים להשכיל, שום דבר. אין קשר ישיר, אין קשר פנים אל פנים. אין אמא ואבא שאתה שואל אותם ומונים, ואתה שואל אותם ומונים. זה קשר ישיר. הספרתי לכם על הרב פינקל, נכון? לפני כמה זה, לא יודע, על ראש שיבת מיר. זכר צדיק לברכה שנפטר עכשיו, לפני חודשיים. אתה יודע, הישיבה הכי גדולה בעולם, 5,000 תלמידים. אתה יודע, היה לו מנהג 3 ימים בחודש, הבן אדם היה נותן מלגות, את המלגה שהם קוראים לי בישיבה, לא בהוראת קבע, אלא הם מחכים בתור, כל 100 תלמידים, מהשעה זה עד זה, עומדים בתור, מקבלים אצלו את הצ'ק. מנהג מוזר, על זה אתה מבזבז 3 ימים? מה הוא אמר? אני רוצה לראות את הפנים של התלמיד. אני שואל אותו איך זה, איך הלימוד, מה עם אשתך, מה עם ההורים, אתה מתקדם בלימוד, אתה בסדר, אתה לא בסדר. קוראים לזה יחס פנים אל פנים. בסדר? אין תחליף לדבר הזה. כמה שניות היה לו, תבין לי לעשות, אז כל אחד יש 5 דקות, כל אחד יש 2 דקות, זה לא משנה. אבל יש יחס. אתה לומד אצלי, אני נותן לך יחס. אני מתעניין, מעניין אותי. ואני כל הזמן מקשר את זה, כי רב ותלמיד, כן? התלמידים אלו הבנים. נכון? גם בלכות קידושים, בלכות כיבוד אבא וכבוד תורה, זה ביחד. שולחן אורך מחבר ללכות כיבוד אבא ולכות כבוד תלמיד חכם וכן הלאה. כלומר, יש בזה מאוד מאוד, כן, זה מבורכי העולם הזה, וזה מבורכי העולם הבא. גם הם כן, תלמידים קרואים בנים. יש כל הזמן קשר בין רב לתלמיד לבין הורים לילדים. וביהדות זה הולך ביחד, בתורה זה הולך ביחד הדבר הזה. כן, אז אומר שרי, שאתה שואל למה בליל הסדר אנחנו שואלים, כי כל הילד הוא כולו שאלה, הוא כולו עומר ושאלות. והליל הסדר שאנחנו כל כך, הלילה הראשון שבו נהלנו לים, שהאומה שלנו מתייחסת לילדים, זה בעצם אינדיקציה לכל החיים. זה כאילו קריאת כיוון לכל השנה. ביום הראשון שאנחנו נהיים לים, בעצם התורה אומרת לנו, האומה שלנו היא בנויה על הקשר בין אב לתלמיד. אני אומר, בדור שלנו זה עוד יותר מוחש. תגידו לכם שגם הרבה חוזרים בתשובה בגלל הדבר הזה. כמה אנשים חזרו בתשובה כי הם אומרים, אין בבית ספר כיבוד אביהם, אין קשר לדור הבא. אני אומר, במיוחד בדור הטכנולוגי שכל כך מתקדם היום, ואתם מבינים, ההוא עם האייפון והסבא עוד לא יודע להתעסק במחשב, כבר אין קשר. הנכד כבר אין לו שפה משותפת.
אנחנו בלימוד התורה, בקשר הזה, חשבתם בתורה יש אפילו מצווה של סבא ללמוד עם הנכד, הופיע בלכות תלמוד תורה ברמב״ם ובשולחן ערוך, כן, למדתי, בניך אבני בניך היום אשר עמדת לפני השם לוקחה בחורב, בחורב בכלא, אולי שם הגמרא עומד, מכאן שאדם חייב ללמוד אפילו עם נכדו. תבינים, הקשר, קשר הרציף הזה של הדורות, וגם זה קשר שחי, כאילו באמת בתורה, תבינים, יש משהו משותף בין הסבא לזה, זה כמו אם אחר הקום רבי עקיבא, אנחנו יש לנו משהו משותף, גם אם הוא חי לפני 2500 שנה. הקשר בין הדורות הוא מבוטא על ידי התורה. רש"י לקוק אומר, תבין, ההתעסקות הזו בשאלות, וכאן הבן שואל, זה שאנחנו צריכים לעשות כל מיני מעשים סמליים, כל מיני שאלות, זה בא להגיד לך, תבין כמה חשוב התשומת לב הזה לילדים, היחס הזה של השאלות. כן, לכן אומר הרש"ר, משום כך, אל יקשה בעיניך, אם בנך שואלך, אם הוא שואל הרבה ושואל תחופות, אל תענה לו בגערה, דאג להשיב לו תשובה כהלכה. תשובה כהלכה, אל תסלף ביניו את המציאות תוך סיפורי בדים ואבלים. אם ישאלך דבר שאינך יודע, שעדיין איננו יכול או צריך לדעת, שאין יודעים אותו דרך כלל, אומר, אם הוא שואל אותך שאלה קשה, שאתה לא יודע תשובה, או שאלה שעדיין לא לגיל שלו, אל תמרח אותו, תגיד שאני לא יודע, תגיד, כן? התרגל נא להשלים עם מיעוט הבנתו ילדותית, עם מגבלות ההבנה האנושית דרך כלל. הן, גם זו ידיעה חשובה, לדעת שלא נדע. אפילו תשובה, תגיד, שאלה טובה, את זה אני לא יודע, גם זה תשובה. כן? רק אל תזון את נפשו באבלים, אל תניח לאחרים לזון את נפשו באבלים, יהיה נא בנך קרוב אליך, באשר אתה מצוי אב יהודי ואם יהודייה, שם אווירה בריאה לנפשות בניך. אולם אם דברים אלה נכונים דרך כלל, הרי הם נכונים וחשובים במיוחד בחינוכם היהודי של בנינו. הנה השם הוא המחוקק של חיינו, והוא מסר לנו את אמיתות ועובדות שלהם נבנה את חיינו. אולם הוא לא הפקיד את האמיתות והעובדות אלה רק בידי הכרתנו השכלית והודעתנו המילולית. לכל אמת שהוא חקק בהכרתנו, לכל עובדה שהוא ציווה לחיינו, הוא ייסד מעשים הגלויים לעין החושים. זה מה שאמרתי, לא רק דיבור, לא רק שכל, אלא חושים, חוויה, כן? הם שיעירו ויחדשו בליבנו את הכרת אמיתות ואת זיכרון העובדות. מהם אנחנו למדים גם על טבען של אותם אמיתות ועובדות. אין הם רק אמונות של איזה ספר עיקרים, אלא הם יסוד מוסד לכל חיינו ומעשינו, ורוח ישראל בחיי המעשה של ימינו מסרו מדור לדור רק בזכות המעשים האלה. הנה אב מקיימה מנוכחות בנו, והבן ניגש ושואל, מה זאת? באותה שעה הוא ישמע איתה מהם מפי אב המקיימה בשמחה, באותה שעה הוא ילמד את האמיתות ואת העובדות שמצוות אלה משמשות להם כעדות. אני אסיים, איפה אני רואה כמה הדבר הזה תופס מקום אפילו כשאין ילדים? זה הלכה, המשנה אומרת, הסתכלו במקור 22, כן, הגמרא בפסחים אומרת, מזגו לו את הכוס שני וכאן הבן שואל, אם אין דעת בבן אביו מלמדו מה נשתנה לילה הזה וכו' וכו'. אומרת הגמרא, תנו רבנן, חכם בנו שואלו, ואם אינו חכם אשתו שואלתו, ואם לאו הוא שואל אל עצמו, ואפילו שני תלמידי חכמים שיודעים בהלכות הפסח, שואלים זה לזה. אם השאלה הייתה רק לסקרן את הקטן, אז אתה כבר לא יודע מה יש לך לשאול. לא, אין לך ילדים, תשאל את אשתך. אין לך אישה, תשאל את החברותה, אם מי שאתה עושה את הסדר, אתה בצבא, עכשיו עם חברותה, תשאל אותו. אין לך חברותה, תשאל את עצמך. תהיה אתה כמו ילד. תהיה, כן, גם ארוך השולחן הבאתי את זה פוסק את זה, אתם רואים? למה מפני, כן, אומר ארוך השולחן, מפני שהתורה הקפידה, שעניין, זכירת, יציאת מצרים, בלילה הזה, תהיה על ידי שאלה ותשובה. חידוש. הרי כל דרשה טובה היא בנויה על שאלה טובה. אתה שואל שאלה טובה, אתה מסקרן. תפסת את הציבור בסקרנות, אז כולם עכשיו מתאים אוזן כדי לשמוע. נכון? שאלה ותשובה זה חידוש. אתה שואל שאלה טובה, אז כולם מצפים לתשובה, לחידוש. אז אומר לך ארוך השולחן, גם אתה לבד תתחדש. גם אתה לבד תהיה כמו ילד, כמו טעם שעכשיו שואל שאלה חדשה שהוא לא יודע את התשובה. תדאג אפילו לעצמך להתחדש. ואני חושב, וזה אני מסיים, שהמצווה הזאת שכל כך דאגה לילדים ולהתחדשות ולהתעררות, כן? וכמו שאמרתי, גם שאנחנו נתחדש, אני חושב שהיא בעצם באה לבטות שבדרך כלל הילד הוא השואל, אבל בשהלכה אומרת שגם אתה תשאל, גם אתה לבד, היא בעצם אומרת שכולנו צריכים להישאר עם משהו מהילדות. יש משהו מהילדות שהלוואי וישאר לנו כל ימי חיינו. בסדר? את זה אומר הרב, תראו במקור 20, זה פסקה נפלאה, וזה אנחנו נסיים. תראו, אומר הרב במקור 20, העולם חזר אחרי חוכמות, הבנות וידיעות מחודדות. כן? כלומר, העולם, תראו כמה העולם מתעסק במדע,
בטכנולוגיה, בחוכמה, בידיעות מחודדות. נכון? כל העולם המערבי עוסק בדבר הזה. אבל אומר הרב, סוף כל סוף, עיקר נקודת החיים סובבת על העתיד, על החינוך של הדור. כלומר, שאני אשאל אותך, מה הכי חשוב? תראו כמה אמהות שעשו מקצוע והכל, אבל סוף הכי חשוב להם זה הילדים, החינוך של הילדים, העתיד. אומר הרב, אבל הרבה פעמים העתיד הזה, החינוך של הילדים, אתה מדבר על ילד קטן, ילד שעוד לא בקושי למד משהו. אז מה הוא? מה אתה יכול להבין, מה אתה יכול לדבר איתו? איזה חוכמות עמוקות אתה יכול להתעסק איתו? סוגריים, ליל הסדר, המצווה הזו שאתה מדבר עם הבן הקטן שלך, כן? שואל הרב, והחינוך הוא טיפול בילדים, מי זה ילדים? קטנים, הרי ואופק שכלם, הלא הוא כל כך כהה, עד שכל המון הרחבות של המדעים ושל ההתעמקות שלהם אליו, הם להם לא ייגש. כאילו אתה כל כך, אתה אומר ככה, העולם מחזר אחרי מדעים, בסופו של דבר העיקר זה הילדים, הילדים הם ילדים קטנים, אז הילדים קטנים האלה אופק שכלם מוצר, אז מה אני כבר יכול? איזה חידוש שאני יכול לעשות עם הילדים? מה אומר הרב? מה אתה לומד מכאן? אולי צריכים לנו לדעת מזה שבאמת לא חוכמה וידיעה רבה היא המאשרת אותנו. מה שעושה אותנו מאושרים זה לאו דווקא חוכמה רבה שאין אותה עדיין לילדים הקטנים, אלא התום של הילדות. מה שעושה אותנו מאושרים זה התמימות, התמימות הילדותית הזו. השאלות התמות האלה, כן? השאלות הכל כך תמימות. כן, הכל כך כאילו ברורות, אבל הילד, זה מה שעושה אותנו מאושרים. אומר הרב, וזהו אושרנו שאנו מקושרים אל החינוך הילדותי בצורת תרבותינו. איפה אנחנו מקושרים אל החינוך הילדי בצורת תרבותינו? לדעתי, קודם כל ממצוות ליל הסדר. זה התרבות היהודית. היום שנהיינו לעם, אנחנו מקושרים אל הילדים הקטנים. זה בתרבות, ואחר כך כל השנה במצוות ושיננתם לבניך, כמו שאמרתי, חובה של אבא על בנו, חובה של הסבא על נכדו. זה בתרבות שלנו, זה בילט אין בתרבות שלנו, היסוד הזה של החינוך הילדותי, למרות שהם ילדים קטנים. אומר הרב, הקשר הזה לבדו הוא כבר עושה בנו הרושם של התקשרות עם הילדות, עם תמימותה, ואיזה זרם של תמימות עובר גם כן עלינו ומזדלף בקרבנו להפיג על ידו את זרומת הערמימות שנצחה בנו מבגרותינו. כלומר, אנחנו מבוגרים כבר. כן, נכון, הרבה פעמים יש משפט כזה, תפסיק להיות תמים, תפסיק להיות ילד. מה אתה תמים? מה אתה נאיבי? אומר בעצם הרב, נכון שיש גיל מבוגר שכבר עברה לך התמימות, ועברה לך, ואתה כבר יותר ערמומי, ואתה מבין שיש שקר בעולם, ויש רוע בעולם, ויש רמאים בעולם וכן הלאה. אבל יש תפיסה שחושבת, הילד הוא תמים, כשאתה נהיה מבוגר, תדרוך על התמימות, תמחוק אותה, תדכא אותה, עכשיו תהיה ערמומי, עכשיו תהיה מפוקח. אנחנו לא אומרים ככה. אנחנו רוצים שכל אדם שהוא עולה שלב, יישאר בו התמימות, אלא על גבי התמימות אחר כך מתפתח בו עוד כוחות. כמו שאמרתי, למשל, לדעת שיש רוע בעולם. למשל, ילד קטן, אתה מסתכל לו רק סיפורי צדיקים, הוא כולו תמים, הוא חושב שרק צדיקים בעולם, אצלו רשעים, זה רק רומאים. רשעים, גלקסים, אין משהו אחר. לאט-לאט הוא יגדל, הוא יגדל שצריך, יש גם יהודים שלפעמים לא מקיימים מצוות. בהתחלה הוא חושב שאם נוסע בשבת, זה רק ערבים, זה רק גויים, ככה בן שלי חושב. כן, אנחנו לא עושים לו את זה. בהתחלה משאירים את התמימות הזו. לאט-לאט הוא יתפתח, הוא יבין. לא יקרה כלום, אל תדאגו. כל התיאוריות שהוא יצא מהחממה והוא יתרסק, אל תדאגו. כולם בסוף נפתחו לעולם. אבל מה ההבדל? וזה תקשיבו טוב, זה גם כן קשור לגן ילדים. ההבדל הוא שמי שהרסת לו את התמימות בגיל קטן, הוא חשדן תמיד כלפי כל אחד. זה אתה יכול לראות בילד. ילד שפיתחת אצלו את התמימות, יש לו עין טובה. זה לא אומר שהוא נאיבי, אבל כל עוד לא יתברר שמישהו משקר אותך, אתה נותן בו אמון, אתה נותן בו את זה. אדם שכבר נחשף לרוע מגיל קטן, אז בכל אחד הוא מיד חושד, בכל אחד הוא מיד לא מאמין, גם באנשים טובים, מי אמר? אולי הוא מרמה אותי, אולי הוא מנצל אותי וכן הלאה. כי הרסו לו את התמימות. אנחנו רוצים להיות יהודים שגם כשאנחנו מבוגרים יש לנו, איך אומר הרב, מזדלף בנו עדיין כוח התמימות. על גבי זה יש עוד דברים, אבל לא איבדנו את התמימות. כן, תראו מה הוא אומר. כן, וזה הוא אומר, הקשר התרבותי הזה לילדות מלמד אותנו שאנחנו רוצים כולנו להיות ילדים. ואני אומר, זה בא לידי ביטוי בעיקר בליל הסדר. החובה הכל כך גדולה הזאת להתעסק עם הילדים אומרת לנו, כמו שאמרתי, גם כשאתה לבד תשאל את עצמך, תהיה כמו ילד. תשאיר לעצמך מה נשתנה, כאילו אתה ילד. מה זה מה לבטא אותם? שכולנו רוצים לא לאבד בילדות. תראו חרב מסיים, אשרי מי שיונק מלשד הילדות, גם ביותו איש, גם בזקנותו.
אשרי מי שנעשה כבן שנה בלא חטא, בהיותו כבר עמוס במסע של שנים רבות מימי חיי אבלו. למה הוא רומז פה? לאותו רש"י מפורסם על פרשת חיי שרה, נכון? שרה הייתה שחיה, והיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים. איך אומר רש"י? בת 100 כבת כף, בת כף כבת 7. שם כתוב ליופי, לחטא, אבל זה אותו יסוד. אנחנו רוצים להיות כמו בני 7. כמו ילדים. הלוואי, אשרי זקנותינו שלא בישעו ילדותינו. הלוואי שנהיה זקנים וישאר בנו הילדותיות. ואני חוזר למה שאמרתי, הדוגמה של ראש ישיבה, ולכן ראש ישיבה אוהבים מצעירים. זה דבר גם כן נפלא שאין אותו באח ורע. תראו, ראשי ישיבה, זקנים, יכולים להיות 80, 90, ועדיין הם, מה שהם חיי אותם זה תלמידים צעירים. נשאר בהם הסקרנות. אם אני זוכר, ראיתי את זה בישיבה ממש במופעה קרבבון שפירה, זכר צדיק לברכה. הוא היה, היו דברים ממש כמו ילד, כל ספר חדש, מיד. מי כתב איזה, מה זה, מיד, כן, רואים מישהו לומד באיזה ספר, משהו שהוא לא ראה, מיד הוא שואל, מה זה? סקרנות כמו, זאת אומרת, אתה יכול להיות אדם זקן, כן, אני חושב, כאילו, שהייתי בישיבה, היה בן 80 פלוס. אולי, כן, סוף הרבנות הראשי, 79, הייתי שיעור א', בערך. הוא היה כולו צעיר, כולו רעננות, כולו סקרנות, כמו ילד. וזה אני אומר, אתה יכול להיות זקן, ואתה נשמה של ילד, ואתה יכול להיות צעיר, וכבר אתה כמו זקן. כן, יש דבר כזה. אני אומר, בתורה אתם רואים את זה, זה ממש בולט. ותלמידי חכמים ילכו מחלך, אתה רואה את הצעירות הזאת, אתה רואה את הילדות הזאת, אתה רואה את הילדות שקשורה בצורת תרבותנו, כמו שומע הרב. אני אומר, ליל הסדר זה אירוע המכונן הזה, זה כל השנה, אבל ליל הסדר זה נותן את הכיוון. המצווה הזאת שבלילה הזה צריך להרבות ולהתעסק עם הילדים, זה אומר שא' קשר על הילדים, אבל ב' זה אומר שגם אנחנו רוצים משהו מהילדים. התמימות הילדותית הזאת היא בתרבות שלנו, היא צריכה להיות בנו, והלוואי ונהיה תמימים כמו הילדים לאורך ימים ושנים. בעזרת השם שיהיה פסח כשר שמח, נזכה לגאולה שלמה, אולי נזכה כבר השנה לכל מיני הפסחים לזבחים. בעזרת השם.